נדב דרפקין, שלום. בוקר טוב. טוב, ניצחת את הסטטיסטיקה, רק שזה לא בדיוק ניצחון. נתחיל מההתחלה, התחסנת בינואר, נכון? שני חיסונים, כמו רוב הציבור בישראל. ואז אתה טס לברצלונה בתחילת יולי, מה קורה? טסתי לברצלונה בעצם לבקר את אחי, בחופשה שהייתה אמורה להסתכם בשישה ימים. אחי גר ולומד שם. תוך יום בערך הוא פיתח תסמינים, הוא נדבק שם כנראה מאיזושהי מסיבת רחוב, וטיפלתי בו בהתחלה, תוך יומיים נדבקתי גם אני. לא חשבתי שיש לי מה לדאוג כמובן, כי אני מחוסן. שנינו מצאנו את עצמנו בעצם חום גבוה באיזושהי עיר קטנה מחוץ לברצלונה, בלי שום יכולת... את יודעת, לצאת החוצה ולהתמודד, היינו בעיות עם הרשויות, לא עזרו לנו, פנינו למוקד הקורונה, פנינו למשטרה, אפילו לשגרירות ניסינו להגיע, מצאנו את עצמנו בלי אוכל, בלי תרופות, ועם בעיה גם אפילו להשיג מים. הטיפול שם הוא לא פשוט. אז הטיפול שם לא פשוט, אבל זה נניח בצד, כי זה עניינה של התקשורת הספרדית. ואז אחרי כמה ימים אתה מבריא, חושב שהכל בסדר, מגיע לישראל, נכון, יוצא שלילי. ו? עשיתי בעצם בדיקה אחרי 10 ימים בערך. יצאתי שלילי, אני ואחי. טיילנו קצת בברצלונה, הרגשנו טוב. אחרי זה עשיתי עוד בדיקה לפני הטיסה. יצאתי שוב שלילי, טסתי לארץ. בארץ אני עושה בדיקה ויוצא חיובי. זאת אומרת, מה, הערכה היא שאשכרה נדבקת פעמיים בקורונה תוך 3 שבועות בערך. ואחרי שהרגשתי טוב ביום של התוצאות של הבדיקה, אפילו לא הרגשתי טוב, פיתחתי מחדש תסמינים, כמובן שלא חום גבוה וכולי, אבל כאבי ראש, כאבי שרירים, חולשה. עכשיו, כשאתה פונה פה לרופא בישראל, ואתה מספר להם שכבר נדבקת לפני 3 שבועות, ואתה מחוסן, והנה נדבקת שוב, הם לא קצת מרימים גבה? לא נשמע להם קצת תמוע הסיפור? לא, תראה, עשו לי חקירה אפידמיולוגית מיד כשגילו שנדבקתי שוב, או לפחות שזאת הייתה התוצאה, אתה יודע. ורופא המשפחה גם אסר עליי לצאת, גם החוקר האפידמיולוגי של משרד הבריאות. בעצם מבחינתם, אני נדבקתי פעמיים. וואו, נדבקת פעמיים שוב תוך 3 שבועות. זה משהו שהכרנו במקרים בודדים, לפני החיסונים. עכשיו, איך אתה מרגיש עם זה שוב, שניצחת את הסטטיסטיקה? תראי, את יודעת, זה באמת קצת מבלבל ומוזר. בטוח שלא הייתי טס לחול אם הייתי יודע שזה יהיה המצב. אני הרגשתי מוגן, תדעת, חשבתי שהחיסון מגן עליי, שאני יכול לטוס בביטחה ולחזור אחרי כמה ימים. וצריך להגיד, לא רק שנדבקת ברצלונה, גם נדבקת לכאורה בחלל פתוח. נכון שהייתה התגודדות שם, מצד שני, אנחנו רגילים לזה גם, לפי המלצות משרד הבריאות, שמותר לעשות הכל בחללים פתוחים, אז יש לך הרבה מאוד נורות עזרה שאתה רוצה ככה לשתף עם שאר האנשים. אני בעיקר אומר לא לטוס לחול בתקופה הזאת. אני חשבתי שוב שהחיסון מגן עליי, שאני יכול לטוס בכיף, לבקר את אחי, ולא רק שהוא לא מגן עליי, גם שאחרי שהחלמנו וטיילנו, הנה, הגעתי לנתב"ג, עשיתי בדיקה, ושוב אני בבידוד הפעם בישראל, ולא בספרד. בקיצור, מה שאתה, השורה התחתונה, אולי מוסר ההשכל הוא שגם אם אתם מחוסנים בסיבוב הזה עם הזן הנוכחי, גם אתם יכולים לדבק, גם אתם יכולים לחלות, אמנם לא מחלה קשה, אבל סך הכל מחלה לא נעימה. אני אגיד לך יותר מזה, אחי לומד שם כמה שנים, והוא לא מחוסן, ואני קיבלתי את זה הרבה יותר קשה ממנו. וואלה. עם החיסון שלי. אני הייתי עם חום כמעט שבוע, עם חום גבוה עם 40 מעלות. ותסמינים מפה עד הודעה חדשה. טוב, נדב, תהיה בריא, תשמור על עצמך, ופעם שלישית לא גלידה. אם מקשרים את זה לעוד עניין בחדשות. תודה. תודה.